commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן? גולן טוב מה שלומך? מה העניינים? בסדר טוב אז שבוע אחרי שוב בי אליי של בזק עם רמי פורטיס כן ואני תלוי על הצלב שהפך אני תלוי בנתב כן פרסומת חדשה הפעם התפקיד הראשי תאמינו או לא היהודים אני רוצה להגיד לך שאני פשוט אהבתי את זה אני אהבתי את זה זאת אומרת בואו נעשה סדר קודם כל זה לפרסומת לקוויק שזה סופר אונליין והמשפט המוטיב החוזר המשפט המנצח בפרסומת זה איך זה שאני מחפש תשובה ולא מוצא מחפש מוצר זה שאני מחפש מוצר ולא מוצא ההפקה מצוינת, המשחק טוב ההפקה מוזיקלית לא רעה אבל אגיד לכם שאני שמח לראות את פורטיס, ושבוע אחרי זה את היהודים מחרבים שירים שלהם קלאסיקות. למה זה מחרב? למה זה הם צריך לחרב את השיר? יש להם איזשהו פסון, דווקא זה בא... דווקא בגלל הפסון, דווקא בגלל שהם אחלה, ויש להם פסון, זה גם מצחיק אותי שהיא עומדת בקופה, וכאילו עם האטיטוד של הרוקרית, ומתמידה איתו, זה מצחיק. והקופאית שם לא מצליחה להעביר מוצר. ועם פסון, גולן, לא הולכים לסופר אונליין. כן, אני מבין. גם אני חושב שדווקא בגלל שיש פסום, ודווקא בגלל שיש ריספקט מותר שיהיו חריגות, זה בסדר, הם כבר עצמם, הכל בסדר, זה לא צריך להיות אסון. כן, אבל אתם מבינים אותי, זה קצת כאילו מוזיל, לא, אין מה לא, לעשות. לא, לא, זה לא מוזיל. זה פורטיס, כאילו, הלכתם לקחת... לא, אבל היית... פורטיס, מישהו יכול לקחת ממנו משהו רק בגלל שייתף פרסומת? מה פתאום? שוב, היינו כולנו רוצים לחיות בעולם אידיאלי שבו אנשים כמו פורטיס והיהודים, יש להם כל כך הרבה כסף והצלחה שהם לא צריכים את הדבר הזה, אבל זה לא... וגם בעולם האידיאלי הם היו מוכרים שירים לפפסי או מה שזה לא יהיה. נכון. בכל אופן, הפרסומת מסתיימת במשפט, היהודים סבלו מספיק בסופר, מהיום מתקדמים לקוויק סיואל. אגב, היה איזה מין שלטי טיזר כאלה, היהודים סבלו מספיק, איזה שבוע קודם. נכון. לצד כל השלטים האלה של חילונים, לכו הבית, הכל... זה נגיד סנטי, זה סתם קלישה מיותרת. זה מה, עם האח הגדול? לא, היהודים סבלו מספיק. למה צריך לעשות את ה... לא, אבל אף אחד לא פרסום, טיזר טוב. לא יודע אם זה טיזר טוב. היהודים סבלו מספיק בסופר. היהודים סבלו מספיק, טוב ליהודים. נו, די, די. הפרסומת עצמה טובה. איזה פדיחה, חברים. מה? נכון, בפרסומת של בזק ופורטיס, פורטיס מזמין את גידי גוב לעשות ביביסיטר לילדים שלו. אוקיי. דיברנו על זה. אז השבוע הבנק יאב עלה בקמפיין חדש עם שלושה סרטים, שבאחד מהם, תאמינו או לא, פורטיס עושה ביביסיטר. אה, באמת? מה? זה כאילו נדיר. איך זה יכול להיות? כן, אני אגיד, אריק זאבי מזמין אותו לעשות ביביסיטר, הוא מנגן וצובח על הגיטרה החשמלית מעל הלול של התינוקת של אריק זאבי, ואז אריק זאבי אומר, כמו שאת הילדה משאירים רק עם ביביסיטר אמיתי, הלוואה, לוקחים מבנק. שמע הסיכוי שבשבוע אחד פורטיס יופיע בשתי פרסומות ובשתיהן המוטיב הקונספט יהיה בייביסיטר, זה מטורף. זה ממש מוזר, אגב, איליל מתקן זה בנק ירושלים, לא בנק יאב. אמרתי בנק ירושלים, לא? לא חיים, לא את הבנק יאב, אבל זה בסדר. יכול להיות. יכול להיות, יכול להיות. לדעתי אמרתי בנק ירושלים. בסדר. גם כתוב לי בנק ירושלים, שאני אצלם ועלה לפה. בסדר, קצרים של מוח של יום ראשון בבוקר, אוקיי, לא נו. כן. בכל אופן זה כאילו נדיר וזה מטורף, וזה באמת כאילו, עכשיו כמובן אלה מאשימים את אלה, המשרדי פרסום, אנחנו צילמנו לפני חודשיים, אנחנו צילמנו אחרי, שאני לא מאמין שמישהו שמע שפורטיס הולך לעשות פרסומת. ברור, אף אחד לא יגנוב את ההברקה הזאת, אבל אולי פורטיס עצמו היה צריך להגיד, תקשיבו חבר'ה, אני כבר משחק בפרסומת הזאת עם הבייביסיטר, וזה... למרות שכאילו, use 46. Bring money, get babysitter. And fuck creative. Bring more money, תקבל עוד babysitter. אבל מנה או לא מנה, הוא באמת היה צריך להגיד, חבר'ה, אני בדיוק הצטלמתי בשבוע שעבר, יש משהו, אני לא יודע מי קדם למי, שוב, בנק יהב, סתם, בנק ירושלים או בזק, אבל לא חשוב. רכבת ישראל, ראיתם? קמפיין חדש ואמיץ. עם הבחור האתיופי? כן, כן. יוסי וסה. הם נלחמים בסטיגמות, והקונספט הוא הגיע הזמן להתקדם. עכשיו,
הוא מדבר על זה שאנחנו ב-2020 מפוצצים בדעות קדומות, ולכן בקיצור כאילו בהתחלה רוצים שנחשב שהוא מדבר על האתיופים, אבל אז הוא מדבר על רכבת ישראל, לא מסודרים, האחרים עושים הרבה רעש, אין מספיק מקומות ישיבה. אפשר להתווכח עם זה שכאילו באמת רכבת ישראל באמת מה שהוא אומר, אבל לפחות מבחינת הרכבת יש פה מהלך אמיץ, כי אין מה לעשות, 2020 ועדיין לא ראינו פה את זה. אבל זה דווקא עשוי, זהו, הוא בחור אחלה, הוא בחור אחלה והכל אחלה, אבל זה סד לראות את זה, כי רכבת ישראל יכולה להשקיע כסף בלהפוך את דעת הקהל, אבל המשל, זאת אומרת, הציבור האתיופי, אין לו את האמצעים האלה. אני חושב שהמשל עובר דווקא, אבל בטקסטים האלה. בעצם זה שאתה כאילו, אפילו שזה ברור. לא, אפילו שזה ברור, הדברים שנאמרים נאמרים. לא יודע, קצת סד. אני רוצה להגיד לכם שהוא לבוא שם באיזה חליפה ירוקה, מזעזעת, וזה דופק בעיניי את כל הקונספט. ראיתי את הפסוד פעמיים, אני לא זוכר שום חליפה ירוקה מזעזעת. משהו נורא, נורא. חליפה, הוא לבש חליפה. כן, כן, נכנס מחויית ירוק וווסט ירוק כזה, ירוק גם ירוק דשא כזה, מוזר, כאילו אם אתם כבר באים להגיד שהאתיופים הם חלק מאיתנו ותתקדמו והכל, שימו לו ג'ינס וטישרט ותגמרו עניין, הלבוש שלו. לא, אבל אם זה חליפה כזאת מוזרה, זה חייב להיות עם איזשהו סיבה, כוונה מאחורי זה. זהו, אז כנראה הם חשבו שאולי זה הצבעים של הרכבת באיזשהו אופן ירוק. חיפשתי ולא מצאתי. אני רוצה לסיים עם תכשיר רדיו מצוין לאוסילו, שזה תכשיר לטיפול והקלה בשפעת. אומר הקריין, בחורף כולם חולים ורק אוסי לא. תאמין לי, תראו את שניכם פרצתם בצחוק ספונטני משותף, ורק אוסי ממש אשתו של זובין מתה. אפשר איזה מילה קטנה על זה? כמה בלחץ? בטח, אני לא בלחץ, דברו. שואל את ידידי פה, אני יודע, נדבר איתך עד חמש, גם לא יהיה לחץ. זה לא קשור, יש קונספט לתוכנית, יש זמן שהיא מסתיימת, זה לא שוק. אוקיי, הפרסומת של ברקוביץ' הוא משחק ממש טוב. SUV. הוא משחק ממש טוב. מעולה, מצחיקה אותי כל פעם מחדש. כן, מה רצית? תראו לי את האדם ביקום הזה, לפחות במדינת ישראל. אתה יודע מה זה SUV. בדיוק, שנכנס וביקש SUV. כן. או. אתה צודק. או שמבקשים 4x4, מחפשים איזה דגם הוא 4x4, או ג'יפ, אממה, ג'יפ זה מותג. ממש. ממש, פשוט ככה, ממש. ולכן הלכו על ההגדרה הטכנית הזאת של SUV, שזה כאילו נורא שימוש. אבל SUV זה עדיין מושג מספיק מוכר כדי שבפרסומת, זאת אומרת שהפרסומת כן תהיה משכנעת. כנראה, לא. אבל זה טעות, זה טל, מה זה צודק? אני גם ראיתי זה ואמרתי אוקיי. הוא משחק ממש טוב. כן, הוא משחק אחלה, אבל הוא ממש הפתיע אותי. האקרובטיקה הזאת, המילולית, כי אין, זה לא מינוח שמשתמשים בו בארץ, SUV, זה Sport Utility Vehicle, זה משהו כאילו, בארץ אתה או מחפש עם הדגם 4x4, או ג'יפ. וג'יפ זה של ג'יפ, אז למרות זה נהיה כאילו משהו גנרי כזה. אתה ספורט. אתה מסכים איתך לגמרי. הנה, שידעו, שברקו ידע. בסוף הזכרו שלסוברו יש SUV, אבל לא כולם יודעים באמת מה זה SUV לדעתי, וזה פה הטעות. אבל פרסומת באמת מצחיקה, ו... בבדיקות אמת שהם עושים לכולם, זה מצוין. טוב. מדברים עד חמש או בואו... לא, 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 השיחה הסתיימה, להתראות. אז כל טוב לך. ביי. יאללה, ביי. גם התוכנית הסתיימה.